מחר זה קורה, פרויקט מחזירים אהבה, שבו יצאו אלפי אנשים לבקר קשישים ולהחזיר להם אהבה. עשרות ידוענים הצטרפו לקמפיין וקראו לעוקבים שלהם להצטרף אליהם. שלום לסטנדאפיסט, אמירם טובים. שלום וברכה. אז את מי אתה מבקר מחר במסגרת הפרויקט הזה? את לא תאמיני, למרות שאני בן 43, יש לי עדיין סבתא. כבר אף אחד לא יודע בת כמה היא, ואני כמדי שבוע אבקר אותה גם מחר. יפה, קודם כל אתה בר מזל שיש לך עדיין סבתא בגיל כזה. כן. אני תימני, אין מה לעשות, אתה יודע, תימנים חיים לנצח, אז אני בר מזל. כן, זה פרויקט מרגש במיוחד, מה לדעתך מנסים להשיג שם? תראי, בסופו של דבר הקשישים, אני אקרא להם כך, הם למעשה אלה שהקימו את המדינה, ומגיע להם הכל, ואני רואה הרבה קשישים שהם לבד, אף אחד לא בא לבקר אותם, הם גרים רחוק, אז אני חושב שצריך לתת להם יום אחד אפילו אהבה, תשומת לב, וזה יחבר את כולם, כדי שיהיה מודעות לנושא הזה, כי יש הרבה קשישים שהם לבד. אני יכול להגיד לך שאני ליוויתי קשיש במשך 3 שנים, הייתי מגיע אליו פעם בשבוע עם בישולים שדורין, אשתי הייתה מבשלת לו, ועד שלצערי הרב הוא נפטר, אבל הוא היה לבד, והרירי, היה לו רק אחות שגרה בנהריה, וזה היה מחמם, זה היה מחמם לו את הלב שהייתי מגיע, הוא מספר לי סיפורים על פעם, על היותו בצבא, וזה המעט שאנחנו יכולים לעשות. זה מקסים, אנחנו ראינו התגייסות של מיטב הסלבריטאים וכמובן גם שלך לטובת המטרה הזאת. בדרך כלל הקמפיינים של הסלבריטאים הם קצת יותר אופנתיים. מה גרם לכולם להתגייס ככה למטרה הזאת? כי יש כאלה שדווקא כל היחצנות, דווקא זה לא מעניין אותם, ואלה דווקא הדברים שכן, למען האדם, למען הזולת, דווקא כן מעניין אותם, ולא למען הרווח שלהם, או הכסף שלהם, או להחצין את עצמם. ובמקרה הזה שפנו אליי, במקרה הזה זה רן קוריס, פנה אליי, אמרתי לו, בוודאי, ישר, אני כן, הסכמתי, והעליתי תמונה, ורשמתי שיהיה מודעות, וזה רץ ברשת, כמוני עוד עשו עוד הרבה אנשים, וכן, התגייסנו כולנו, ולמטרה ברוכה. איזה יופי. אז מחר, כשתפגוש את סבתא שלך, על מה תדברו? קודם כל היא בהתחלה לא נותנת לי לדבר, היא מכינה אוכל, ואני בא, רק אני והילדים שלי, אבל היא מכינה אוכל לגדוד, שלא נהיה רעבים, אז היא מהבוקר עד הצהריים רק במטבח מבשלת, ואנחנו מדברים, היא מספרת לי סיפורים על, על אבא שלי שהיה ילד, היא משחקת עם, למעשה זה הנינים שלה. אני יכול להגיד לך שאיתמר נולד, היא גידלה אותו בשנתיים הראשונות, והוא היה כזה שמנמן, היא הייתה מפתמת אותו, ועכשיו שהוא רזה, היא אומרת לי, תביא לי אותו לשבוע, אני אחזיר אותו עוד פעם שמן. איזה יופי. אז, היא נותנת לך גם חומר לסטנדאפ? בוודאי. אתמול הופעתי בפתח תקווה, אז היה מלא קהל מהשכונה שלה, אז נתתי עליה כמה פאנצ'ים, אבל כן, היא אשרה. יפה, אמירם טובים, כל הכבוד לך, תודה רבה לך. תודה רבה לך, ואני קורא לכולם, לכו תבקרו, אם לא את הסבא ואת הסבתא, קשישים שגרים באזור שלכם, שאתם בקשר איתם, זה יעשה טוב לכולם.